26 מטרות, טווחי ירי של 150 עד 600 מטרים, אפס החטאות, ופחות מחצי שנה של תעסוקה מבצעית בגבול עזה. זהו היבול של גדוד השריון 74 מחטיבה 188, כך בזה אחר זה, בדיוק מלא, השמידו לוחמי הגדוד עמדות חמאס לא מאוישות. באוגדת עזה לא זוכרים אחוזי הצלחה כה גבוהים של כוחות הטנקים בגזרה. הגדוד פעל בתעוזה והפגין יכולת מבצעית בולטת שהשיגה תועלת מבצעית רבה. על כך מוענק לגדוד 74 אות הערכה מבצעית מטעם הרמטכ"ל. הקרדיט הגיע בטקס שנערך בחודש האחרון בלטרון, בו קיבל הגדוד את אות ההצטיינות מהרמטכ"ל כוכבי. בגדוד השריון זוקפים את ההצלחה גם לטכנולוגיה הקטלנית שבה התחדש הגדוד. בשנה האחרונה הוסבו הטנקים ממרכבות סימן 3 לסימני 4M400 עם מערכת השליטה והבקרה בגרסתה החדשה ביותר, מסועה 750, דיוק כירורגי וירי הפגזים והגנה מלאה ללוחמים מנוטט עם מערכת מעיל רוח.